שלום וברוכים הבאים למיקס ריאקשן. היום אנחנו עם שלום. אופק ג'רסי. ואלעד קאופמן. והיום אנחנו נגיב לשיר Mother Nature של אווה מריה, מלוקסמבורג. שמייצג את לוקסמבורג. יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, אז השיר מתחיל בעצם במין פיציקטו כזה של כינור, פריטה על מיתרי הכינור, שוכבת על הבמה. זרמים על הבמה, אני לא עף על הבימוי הזה על הרצפה. מאוד ג'רי היילי. וואו, בטירוף. היא חמודה נורא, קהילה ובול, כיף לראות אותה. זה המשך מגמה משנה שעברה, גם לאורה הייתה גם נורא לאורה, נחמדה. גם טלי. כן. יש שמש גדולה על הבמה, כל הקהל עם פנסים. זה משחק בעיקר עם תאורה מבחינת הבימוי. השיר הוא נורא אווירה אירוויזיונית. אני נורא אוהב את השיר הזה. הוא שיר אמצע הדרך כיפי כזה, כאילו אתה יושב באוטובוס ומסתכל על הנוף, כזה, כאילו נחמד. יש מאחורי האש, מזכיר קצת את ג'מאלה. הם נורא עושים אוקראיניזציה ולמעלה הכל מלא עלים. זה בימוי חביב, הוא לא רע. כן, אבל אין פה משהו מיוחד בינתיים. לא מיוחד. בינתיים כל השיר הוא נורא בסדר ונורא נחמד, אבל כאילו, לא בטוח שנזכור אותו אחרי זה. כן. לקדם אירוויזיון זה סבבה, אני סומך על לוקסמבורג. השיר הזה מרגיש לי, לא יודע, כזה 2014 יותר, הוא לא מרגיש לי משהו עדכני כל כך. כן, אבי אמר שזה מזכיר לו את אולי טירדרפט. כן, הוא נורא דומה. מכיר הרבה אייקונים אירוויזיוניים. אני לא רואה את זה ככה, הוא יותר רגוע לי. יש פה הכל, יש פה קצת לורין בתנועה שלה. הוא בנה לי קצת. עכשיו אלכסנדר רייבק עם הכינור. כן, הכינור זה סימן ההיכר שלה כאומנית, כן? זה לא רק אלכסנדר ריבק. לא, אבל יש פה הרבה אלמנטים שנורא מזכירים... כל מיני מדינות. באירוויזיון. אני מאוד אוהב את השיר הזה. איזה שיר חמור. האגודל עם המנורה. עם המנורה. בכלל לסיים קצת חזק יותר לדעתי. כן. כן. אז מה אנחנו חושבים על השיר? נתחיל איתך, אתה לא? טוב, אז אני חושב שסך הכל שיר טוב. לדעתי היו כמה שירים אופציות יותר טובות ללוקסמבורג השנה. השיר טוב, הבימוי לא אהבתי בכלל, כל ההתחלה שהיא על הרצפה, נראה כאילו היא המציאה את זה כשהיא הייתה בבוקר במיטה, קמה והיה לה רעיון. הוא קצת משתפר כשהיא קמה, אבל שוב זה נורא מזכיר הרבה רגעים האיקונים של אירוויזיון, מזכיר את ג'מאלה, מזכיר את רייבק, מזכיר את לורין, ואיך שהיא זזה. זה לא מרגיש לי שהוא עומד בפני עצמו. אז אני חושב שזה שיר טוב, אני אוהב אותו, כיף לי לשמוע אותו, כיף לי להאזין לו. לגבי הבימוי, אני מסכים שזה בימוי לא כל כך טוב, אבל אני מאוד סומך על לוקסמבורג שהם ידעו לשדרג את זה בכמה רמות, כמו שהם עשו שנה שעברה. ראינו את לאורה שנה שעברה בקדם, וראינו אותה באירוויזיון, והיא הביאה באמת בימוי גאוני באירוויזיון. אחד הבימויים הכי טובים. אחד הבימויים, אולי אם לא הכי טוב. נכון. ואני סומך על לוקסמבורג, זה תאגיד ענק. תאגיד השידור הלוקסמבורגי הוא תאגיד ענק, ואני סומך עליהם שהם ידעו לתת את הטון עם הבימוי. נורא אהבתי את השיר הזה. אני מאוד שמח שהיא נבחרה, זו הייתה לדעתי האופציה הכי טובה. אני חושב שהבימוי הוא היה נחמד, לא בלט משהו מיוחד, אבל הוא היה נורא נחמד, מאוד אירוויזיוני כמו שטלור כבר אמר. כל האזכורים האלה מפה ומשם, מאוקראינה, מנורווגיה. אני חושב שהבעיה של השיר הזה זה באמת השיר, כי יכול להיות שהיא חמודה ויש לה את הכינור, והבימוי יכול להיות אחלה, אבל השיר הזה הוא פשוט שיר נחמד, וזה, אני חושב שבאירוויזיון זה קצת בעיה, שיהיה לך שיר שהוא רק שיר נחמד, כי הוא לא זכיר במיוחד, ואתה לא רוצה לרקוד, הוא כזה שיר שנעים לשמוע בנסיעות. שיר ביניים כזה, שיר, אני לא אגיד הפסקת פיפי, אבל זה שיר שאתה כן יכול לחשוב את עצמך, הולך לעשות פיפי. בדיוק. זה שיר הפסקה, זה לא משהו, זה לא איזה שיר שאתה הולך לזכור אחרי זה. אני מסכים איתך בקטע שזה לא זכיר. אני כן חושב שיש להם הרבה מקום לדמיון עם הבימוי, וקצת קשה לדעת איפה היא באמת תסיים. בואו בנימה זו נאמר איפה זה עומד לסיים בתחרות. אני אתחיל נראה לי הפעם, ואני אגיד שלדעתי לוקסמבורג מסיימת במקום ה-11 בחצי הגמר. כן, ולצערי אחרי לא כל תעלה לגמר. האופטימיות ששמענו ממך. כן, אני מאוד אוהב את השיר, אבל אם צריך להיות אובייקטיבי, אני באמת חושב שזה לא יהיה מספיק זכיר, במיוחד בחצי הגמר השני, שבו לוקסמבורג נמצאת, וחשוב לזכור שהוא יהיה חצי גמר נורא קשה מבחינת שיבוץ השירים שבו, ולכן קצת קשה לי לראות את לוקסמבורג עולה לגמר. טלור, מה אתה חושב? איפה לוקסמבורג תסיים? לצערי, אם לא יהיה שינוי קיצוני, גם אני רואה אותה לא עולה לגמר השנה. אני לא חושב שהשיר הזה עומד בפני
עצמו מספיק בשביל להגיע לגמר. ואלעד? אני חושב שהשיר הזה כנראה כן נסיים במקומות ה-11-12 בחצי גמר, אבל יכול להיות שאם יהיה לו איזה ריבם פה, אם יהיה איזה שינוי בימוי גדול, כן, השיר יכול להפתיע אותנו ולעלות לגמר, ושם הוא יסיים בחמישייה האחרונה. יכול להיות. תראו, לוקסמבורג בפעמיים שהיא השתתפה מאז שהיא חזרה, עשתה פעמיים ריבם. היה לי ריבם גם לטלי וגם ללאורה, והיה שינויים בימתיים גם לטלי וגם ללאורה, דרמטיים מאוד, ולכן אני סומך על לוקסמבורג שהם ידעו לתת את זה. האם זה יספיק לגמר? לא יודעים. אתם יודעים, אווה מריה היא סלובנית, אולי תשחזר את ההישג של קלמן מהשנה שעברה. כן. זה באמת חצי גמר שהוא אמבט ידם, חצי גמר נורא קשה, נראה איך ילך להם. תודה רבה שצפיתם. תשלימו את כל הפרקים הקודמים של מיקסט ריאקשנס, פה יש פלייליסט בערוץ של כל הפרקים, גם של עכשיו וגם שעוד יעלו. תעשו לנו סאבסקרייב לערוץ כאן למטה, תעשו לנו לייק לסרטון, תצטרפו לקבוצת הוואטסאפ וקבוצת הפייסבוק שלנו, כל הכישורים נמצאים כאן למטה. תודה רבה שהייתם איתנו, ונתראה בסרטון הבא. ביי ביי.